אני רוצה להגיד לכם שבמוצאי שבת הייתי בכנס באור יהודה. היה איזה כנס של איזה ערב מיוחד שעשו. ישב מימיני אדם מאוד מכובד, לא הכרתי אותו, השם ימחה לי. זה המקום גם בקש סליחה מאותו אדם שישב מימיני ולא זיהיתי ולא הכרתי אותו. אני היה ניצר גדול מאוד, כי אני אדם ש... גם אם הדעות שלי שונים משלך, אם אני אראה אותך, אני אחבק אותך, אכבד אותך ואדבר עליך כעל ראשון מהאדם ולא אחרון חס שלום. וישב מימיני חבר הכנסת משה אבוטבול, היה ראש העיר פה 10 שנים ולא זיהיתי אותו, לא ידעתי שזה הוא. בסוף הוא דיבר, אמרו חבר הכנסת משה אבוטבול, אז אני כזה נכנסתי צביטה בלב שלא ידעתי שזה הוא. אני רק רוצה להגיד לכם, אני לא מכיר את האדם באופן אישי, אני לא מכיר את האדם הזה באופן אישי בכלל. זו הייתה פעם ראשונה בחיי שראיתי אותו, ואני רוצה לומר לכם, הדברי תורה שהוא דיבר מול אנשים חילונים, מול ראש העיר של אור יהודה, דו לכם שהרב משה אבוטבול דיבר באותו ערב באור יהודה מול 150-200 איש, אפילו הראש העיר של אור יהודה התרגשה. ואני רוצה להגיד לכם שהתרגשתי לא פחות. ראיתי כמה היהדות חקוקה בו, כמה ערך היהדות בתוך תוכו חשובים לו, כמה אהבת העם זה רגל, זה נר לעיניו. ומפה אני רוצה להגיד לכם שבאמת אחרי שהוא דיבר ככה, גם על העניין של התפילין, גם על העניין שרוצים להרוס את היהדות בארץ, אחרי ששמעתי אותו מדבר והתרגשתי שהוא ממש, אני לא יכול לתאר לכם איזה דברים הוא אמר. הוא דיבר על עבד עברי, מהפרשה של פרשת משפטים, שאיך היו מתייחסים פעם לעבד עברי, איך היו מתייחסים פעם לעשיר בבית סוהר, פעם לא היה בית סוהר, איך היו מגדילים את אלה שנפלו, איך היו מרימים את הנפולים, איך היו דואגים לאלה שאין להם. הוא דיבר מתוך, אתה יודע, אני לא חכם גדול, אני גם לא מבין גדול, אבל אני יכול להגיד לכם דבר אחד, אני שומע אנשים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ככה נתן לי באותו רגע להבין שמה שהוא דיבר זה היה מהלב שלו. איזה אהבת יהדות תורה בישראל יש לו. ואני בטוח שהוא מייצג את המפלגה שיש לה את זה היום, שהיא מפלגה שבאמת יש לה אהבת תורה ויהדות. רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, אף אדם לא מדבר היום בעד התורה כמו שמדברים שליחי התורה ורבנן. מי ידאג שיהיו תפילין? מי רוצה תפילין? מי רוצה בנות צנועות וחרדיות? בנים קדושים וטהורים? מי ידאג שעם ישראל לא יידרדר? רק שלוחי דרבנן. מי הם? הם אלה שהם, כמו הרב משה אבוטבול, חבר הכנסת, שדיבר מגרונו, מליבו, מעומק נשמתו. התרגשתי, שמעתי אותו. כל מילה שהוא אמר באמת הייתה בשבילי איש חינוך. איש חינוך, אמרו לי רק עליו דברים שלא ידעתי. איש חינוך, איש של עשייה. עם ישראל זכה, יש לנו שליחים טובים. תפילים, במקום שילמדו בבית ספר, יניחו בבית ספר, אנחנו מביאים דוכנים ועוד רוצים לשרוף לנו אותם. זה דו לכם, זה תעודת עניות. זה תעודת עוני. זה בושה. זה לא אמור להיות בכלל עניין בישראל. זה אמור להיות בכל בית ספר אצל כל ילד, להניח תפילין. לא צריך בכלל לשכנע, לשים דוכן. אנחנו צריכים להביא דוכן היום. ועוד להגיד לנו, לא רוצים דוכנים פה? זה בושה. מי נלחם על הקדושה של ישראל? על היהדות? בן גוריון מה הכריז בהכרזת המדינה? אני מכריז על מדינה יהודית. לשרוף תפילין זה לא יהדות. בתי בושת בתל אביב, בר עם דיסקוטק, עם זימה, בגידות, ניוף, חדרים, מקומות, זה לא יהדות. רוצים מדינה יהודית? מי דואג לה? אף אחד לא דואג למדינה יהודית. היחידים שדואגים לזה שלוחי דרבנן. אני ששם את הפתק בש"ס בכנסת, אני אומר דבר כזה, אבא, חברי הכנסת של ש"ס, התנגדו פעם לדבר תורה, לכנס תורני, לשיעור תורה,
הם התנגדו להנחת תפילין? הם התנגדו לצניעות? הם התנגדו לציווי אלוקי? לא. זהו. אני בוחר ש"ס מסיבה אחת, שהבנים והבנות שלי ימשיכו להלך בישראל בבטחה ובקדושה. מפחיד מה שהולך היום בחוץ, בית שמש. סדום ועמורה בישראל.